עכשיו, אף פעם לא חותכים אותו ככה. כן. זה אותה כיוון של סימים. חייבים להיות ככה. זה קוראים על זה קם. אנחנו בונים קם, כן? עכשיו, אם זה ניגירי של סושי, אז אוכב כזה, אני חותכת. ומזה, ככה הולך בניגירי. נכון? כל נגד. ואם זה סשימי, שאנחנו עושים, אני חותך ככה. עכשיו, מזה קשה לעבוד גבוה מדי, אני חותך באמצע. אוקיי? וזה אפשר לעבוד קל. אוקיי, עכשיו ככה, יש שתי חיתוך. אם רוצים לחתוך את הדג, אז בא מפה. כל זה נגד. כן? אם רוצים לחתוך אותו, דק בצד ימין, אז גם זה חיתוך. מפה מתחיל אצבע תיזהו, כמה שיותר דק, תשים אותו בצד ככה. להביא לחוץ הלחץ, תיזהו? כן. להביא לחוץ הלחץ? לא עושים ככה, ככה, טוב. תמיד בא מפה, מושך אותו ומשמע לך. תראה, חותך אותו ומושך. למעלה, אחריו עוד, שטוח. שטוח, נכון. אני עושה שכל אחד יעשה שלו. כן? זה יהיה שלוש חתיכות. מה את רוצה שכל אחד יחתוך? כן, קצה עוד כאלה בסקים שלי. ולגלגל אותו מהקצה. אוקיי, עכשיו יעשה ברד. מחפשים הצד הזה יותר בסיס, שמים אותו. לצלחת, לוחץ למטה ופותח אותו עם החוצה. בסדר? סליחה. ככה. והנה אורן וג'ינג'ה קצת. כמו פירחים יש באמצע יש נכון. ואחר כך שאוכלים, אנחנו... יש פה עוד שני סכינים, עוד סכין. בבקשה.